האדם הזה בפנים הוא אדם טוב, הוא אדם לא טוב. אם הוא אדם טוב, זה נקרא שהוא מאמין בשם. אם הוא אדם לא טוב, זה נקרא שהוא כופר. לא המילים קובעות, לא הדיבורים, אלא מה שקובע בפנים, בפנים, מה הוא האדם הזה? הוא ישר או שהוא עקום? הוא מרמה? הוא אגואיסט? הוא עוזר? זה שינוי עצום. פעם האדם היה באמת פרא אדם, היה באמת חיה, באמת היה כל המין האנושי. אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא הביא מבול בגלל שאנשים שכחו ברכת המזון, או בגלל שהיו רעים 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 שאין כבר מה לעשות, מלא הארץ חמאס, חיכה, חיכה, הקדוש ברוך הוא, עוד חיכה, עוד חיכה 120 שנה. אין מה לעשות. זה חיות. ויש אדם בפנים, הוא טוב, הוא ישר. אז הצלחנו או לא הצלחנו? הצלחנו. עיקר הדבר תלוי בעצמות שכלול החיים ופנימיות הנפשות. הנפש שלו בפנים, היא משוכללת, היא מתוקנת או לא. ובזה אין לשער כמה נתפתח העולם. בזה התקדמנו במשך אלפי שנים, כל המין האנושי, וקל וחומר עם ישראל. כמה אמת, צדק ויושר מונח הוא בתוך עצם חיי הנפשות, יותר ממה שהיה בימים הקדומים שאור השם לא פעל בעולם. לא אמרנו שהיום הכל אמת, צדק ויושר. אנחנו חיים על פני כדור הארץ, יודעים מה שקורה. אבל אנחנו מדברים יחסית למה שהיה פעם. יחסית למה שהיה פעם לפני 100 שנה. 500 שנה, 1,000 שנה, 2,000 שנה, 3,000 שנה. אין מה לדבר. זה מלא, זה מלא אמת, צדק ויושר. לא שאדם מתנהג ככה כי הוא מפחד במשטרה. הוא בפנים באמת כזה. והפנימיות, זה מה שמעניין אותנו, מה אדם הוא בפנים, בלב, בנשמה, בנטיות, לא מה שהוא מדבר, מה שהוא בפנים. הפנימיות היא דעת השם ואור השם. שמעתם מה שהוא אומר? אם אדם הוא אמת, צדק ויושר, זה נקרא שהוא מאמין בשם. ואם הוא לא כאלה, זה נקרא שהוא כופר בשם. וזה לא ישכנע אותי שהוא יגיד מהבוקר עד הערב שהוא מאמין, מאמין. זה מילים. ולהפך, האדם הזה שיגיד אני כופר, לא מאמין בשם, לא מאמין. אבל אתה אדם ישר, אמת, חסד, יושר, צדק, אז אתה מאמין בשם. איך אומרים בעברית מדוברת? זה? אין לו אלוהים. מה רוצים לומר בזה? שהוא לא אדם מצפוני, הוא לא אדם ישר. אין לו אלוהים. זה, הפנימיות הזאת, היא דת השם. ואור השם. זה נקרא שאור השם נמצא בפנים. ואפילו כשהיא מתגלמת בלבוש של כפירה, אפילו עם האדם הזה, יש לו לבוש חיצוני, הוא מכריז מהבוקר עד הערב, אני כופר, אני כופר, אני כופר. אתה לא תעבוד עלינו. אתה לא כופר. עובדה שאתה מלא אמת, צדק ויושר. יש חילונים
הם אנשי אמת, כן. הם אנשי צדק, כן. הם אנשי יושר, כן. הם אנשי חסד, כן. בימינו נוסיף, הם מסורים בעם ישראל? הם מסורים בחינוך? הם מסורים בצה"ל? כן. אז הם מאמינים. כי אדם שהוא לא מאמין, למה שיעשה כל זה? למה שלא יהיה בהמה? למה שלא יהנה? ואתה חי רק פעם אחת. קח מכל הבא ליד. לכן זה דעת השם. כמובן זה לא המצא של הרב קוק. זה סיום ספר מורה נבוכים. לא הוא מביא פסוק של ירמיהו. לא יתעלל המתעלל. לא יתעלל המתעלל בחוכמתו. ולא יתעלל גיבור בגבורתו. לא לחכם בחוכמתו ולא עשיר באושרו. כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. אדם חכם, שטויות. אדם עשיר, שטויות. אדם גיבור, שטויות. מה שווה? השכל וידוע אותי. לדעת את השם. אמונה בשם. ומה זה אמונה בשם? המשך הפסוק. כי אני השם עושה חסד, משפט. וצדקה בארץ, ובאלה חפצתי נאום השם. ריבונו של עולם עושה חסד, משפט וצדקה, והוא רוצה שנעשה. זה נקרא דעת השם. פסוק, ירמיהו, פירוש, מורה נבוכים. אם אתה עושה חסד, צדקה, חסד, צדקה ומשפט, יש בך דעת השם. הוא מסביר. משפט אתה חייב. קנית תשלם. חסד אני לא חייב. אני חייב לתת לך מתנה ליום הולדת? לא. צדקה זה באמצע. אי אפשר לומר לי בבית המשפט, תן כסף לעני. אבל מוסרית אתה חייב, אין לו מה לאכול. זה לא מתנה ליום הולדת. אז יש משפט, חסד, צדקה. אם אתה עושה את אלה, יש לך דעת השם. גם אם אתה כופר, זה רק לבוש. אמנם, ולהפר, אבל, כל זמן שתוך העולם היה נשחט ועכור, במשך מאות שנים, אלפי שנים, הבפנים היה מושחת. אדם היה רע, היה נאצי. כל המין האנושי היו נאצים. לכן השם הביא מבול. ועוד ועוד דברים. ואנשי סדום היו נאצים. אותה הקליפה החיצונה של אמונה, הבנתם? הם היו חיות עם קליפה חיצונית של אמונה. לעומת מה שיש היום, אמת, צדק ויושר עם קליפה של כפירה. לא להתבלבל. קליפה חיצונה של אמונה הייתה טמאה באמת לגבי הקדושה העליונה. דיברו אמונה. מאמין, מאמין, מאמין. כן? זאת אומרת שאין דבר כזה מוסר ומצפון בלי אלוהים? נכון. כי למה שאדם יהיה מוסרי בלי אלוהים? למה שלא ייהנה מן החיים? למה שלא יהיה אגואיסט? למה שלא יהיה בהמה? למה להיות מוסרי? למה אני חייב לעשות לך טובה? למה? זה שלי. למה אני חייב לשלם לך? כי לקחת. אז מה? אני יותר חזק ממך. תנסה. למה? מה ההיגיון בזה? ההיגיון הוא היגיון של דעת השם. למה אני צריך לתת צדקה לעני?
אומר הפילוסוף ניטשה, שימות. הוא חלש, הוא לא יודע להסתדר. הוא ממלא לנו את כדור הארץ עם סמרטוטים. אל תעזור להם. הם עובדים לך למצפון. תן להם להתפגר. גמרנו. ברירה טבעית. שיעלמו. כמובן זה לא נכון. לכן, יש אדם שבפנים במשך אלפי שנים הוא יזדקך, אבל יש לו קליפה חיצונית של כפירה. ויש אדם שבפנים הוא לא כזה. הוא רע. הוא נשחט ואחור. אבל יש לו קליפה חיצונית של אמונה. תמאה. למה תמאה? כי זה סתם. זה מילים. בוא נראה מה הוא אומר. היא ינקה. אז, אבל האדם הזה לא מבין. הוא לא מבין אם הוא מדבר אמונה. אז הוא לא מבין שצריך להתנהג יפה. איך יכול להיות שהוא מדבר אמונה, אבל הוא נשחט ואחור? תשובה. כי האמונה שלו ינקה מכמה דמיונות רעים וחפצים רצונות מתועבים. האמונה שלו ניזונית מדמיונות. אז הנוצרי הוא מאמין, הוא מאמין. אז למה אתה הורג אנשים? למה אתה הורג יהודים לאש? זה לטובתו. דמיונות. חפץ. יהודים לא עשו את זה, אבל. מה? מה זאת אומרת? אנחנו? כן. מתי? אנחנו עשינו? לא יודע, שאתה כובש את הארץ, מה? יהושע בן נון שלח שלוש איגרות. אתם רוצים לעשות איתנו שלום? שלום. אתם רוצים ללכת? תלכו. אתם רוצים להילחם? אנחנו נילחם. זה הארץ שלנו. אנחנו לוקחים אותה בחזרה. היא שלנו. כמו היום. אמרנו לערבים, אתם רוצים ללכת אותה בשלום? בבקשה. אתם רוצים ללכת? בבקשה. אתם רוצים להילחם? נילחם. לא, תלכו לגור באנגליה. לא, פה. הארץ הזאת היא שלנו. אז איפה אנחנו נגור? יצחקתם אותנו. ארצות ערב זה שטח פי 500 ממדינת ישראל. אין להם איפה לגור, לא. אין להם איפה לגור. יש להם 25 מדינות, שטח פי 500, אין להם איפה לגור. זה שלנו, אנחנו חוזרים. אבל מה, כל השבעת עמים שהיו פה ישבו פה? למה אתה מגיע מאיפה אתה? מה פעם שהם ישבו פה, אבל זה שלנו? מה, לא ידעת שזה שלנו? והכנעני, אברהם אבינו בא, והכנעני, הוא לא ידע שזה שלנו. הוא שמאלני. אברהם אבינו בא, והכנעני, אז בארץ. אז. קודם לא. הם כבשו את המקום הזה, שבעת עממים. הארץ הזאת היא שייכת. לשם. לא לחם. נכון? מלכי צדק, שם, מלך שלם, מלך ירושלים, זה שייך לשם. והם כבשו. מה אנחנו כובשים בחזרה? למה לא כבשנו קודם? לא יכולנו? מה זה זה? אנחנו גנבנו את הארץ הזאת? היא שלנו. אז היא שלנו, היום היא שלנו. בזמן משה יהושע בן נון היא שלנו, בזמן שיבת ציון עזרא נחמיה היא שלנו, וגם היום היא שלנו. איך כתוב בספר החשמונאים? לא על אדמת זרים בלה בלה בלה, אלא אנחנו חוזרים אל ארצנו. אלא הם כל כך משקרים, שבסוף הם מאמינים שזה שלהם. אבל נחזור לענייננו. אבל בשביל הנושא הפוליטי הוא מאוד מעניין. עם הערבים, אבל זה לא הנושא פה. הנושא פה הוא דמיונות. וכל מה שהעולם הולך הוא מתבשם, נעשה יותר טוב. אף על פי שקליפת הכפירה מתרקמת לפעמים על הדעות. יש כפירה. אבל בפנים אדם נעשה יותר טוב. זה פרדוקס.
אז למה הוא כופר? תשובה, איננו כי משנאת הטהרה את האחירות של האמונה המשופלת אשר ינקה ממקור אישה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה. האמונה בעולם יונקת מרישה. הנוצרים הם מרושעים. יודעים כמה רצחו? לא רק יהודים, נוצרים, קתולים, פרוטסטנטים, הם מרושעים. ועשו עינויים. והמוסלמים שפכו דם. מה זה שפכו? שופכים. בסוריה רצחו 500,000. כל זה בשם ג'יהאד ובשם מוחמד ובשם וכולו וכולו. זה אנשים מושחתים. פעם היה קצין, הוא עשה פעילות, לא זוכר איפה, בלבנון. הרגו אנשים. החיילים הרגישו נורא. אמר בואו בואו בואו. נלך למשטרה, תחנת המשטרה. תחפשו את הספר של הדוח. מישהו יודע ערבית? אני המפקד. תקרא ותתרגם הכתוב. אונס ילדה, אונס אישה. וזה מלא מלא, אמר הקצין. אתם מבינים איפה אנחנו? אז אתם עדיין מרגישים לא טוב? וכל זה בשם האמונה. אז אדם הישר, הישר, מלא אמת, צדק ויושר, הוא רואה איך האמונה מתנהגת, הוא אומר, אני נגד האמונה, אני כופר. אם זה אמונה, אז אני כופר. אבל זה, אבל האמונה שלנו היא לא ככה. הרב ציודה נסע בספינה, הרבה פעמים נסע בחוץ לארץ להסביר, לארץ ישראל. גאולה היה נוסע בספינות פשוטות, ישן על הסיפון, ספינה איטלקית. המלאכים קומוניסטים. אפשר היה לזכור מיטה מהמלאכים, כי הם נוסעים תורנות. יש לו מיטה לישון. יום אחד ראו אותו, עם טלית ותפילין. אמרו לו, מה? אדם משכיל כמוך עסוק בשטויות כאלה? הוא לא ענה. אחרי התפילה אמר, אתם רוצים לדבר איתי על זה? כן. אתם שונאים את הדת? כן. אבל לא למדתם מה זה דת. לא. אז למה אתם שונאים את הדת? כי אתם רואים שהדת עשתה יד אחת עם העשירים שמנצלים את העם, כי הם קומוניסטים. מה שקוראים לזה ברית, הכס והמזבח וכו'. לא נכון. הדת עושה יד אחת עם ניצול העניים. אמר רב ציודה, אבל בתורה זה לא ככה. התורה לוחמת בשביל עניים, מגנה על עניים, מצילה אותם מן העשירים. הנה מצווה, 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 טדדן, טדדן, טדדן. שעה הסביר. אמרו לו, אתה צודק. באמת אנחנו שמים לב. הרבנים הם לא שמנים כמו הכמרים. הוא אמר, זה בסדר? אני יכול להניח תפילין? אז הטהרה של האנשים האלה, שבפנים הם טהורים, היא שונאת את האחירות, אחור, מלוכלך, של האמונה המשופלת אשר ינקה ממקור הרישה. הוא מסביר הלאה על זה. כלומר, זה לא כל כך ברור מי דתי מי לא דתי. זה נקודה מאוד מביכה.
אמרה לי עורכת דין אחת, שכינה. אתה יודע מה? אני כבר לא יודע מי דתי, מי לא דתי. הבנת? מה היא אומרת? דתיים, רמאים, שקרנים, קומבינות, לחלוכים, וחילוניים, ישרים, הגונים, טובים. זה מאוד מביך אותה. אז לכן, לדעת, יש אדם שהוא דתי מבפנים, חילוני מבחוץ. ויש אדם שהוא חילוני מבפנים, דתי מבחוץ. אז מה אתה ממליץ? דתי מבפנים, דתי מבחוץ. רעיון גאוני הזה, שלא חשבתם עליו. אבל זה לא פשוט העסק הזה. זה נקרא, הוא מביא את זה באיגרת המפורסמת, איגרת תקנה. מביא מהתיקוני זוהר. ביש מלבר, תו מלגב. רע מבחוץ, טוב מבפנים. יכול להיות להפך. טוב מבחוץ, רע מבפנים. זוכרים בית שני. תורה, מצוות, גמילות חסדים, ו... שנאת חינם. שנאת חינם. זה לא שאני שונא בן אדם כי הוא עשה לי צרות. גם זה לא בסדר, אבל הוא עשה לי צרות. שנאת חינם, אני שונא אותו בלי סיבה. סתם רישות. אבל לומד תורה. מצוות. ואפילו גמילות חסדים. כמובן לא גמילות חסדים לאלה. זה לא. גמילות חסדים לה. קבוצה שלי. זה בית שני. הגאון מווילנה אומר ש כידוע יש ארבע מלכויות. בבל, פרס מדי, יוון, רומא. והם דומים לארבעת החיות. באמצע, שיש להם רק סימן אחד, גמל, ארנבת ושפן וחזיר. גמל, ארנבת ושפן, הוא לא מפריס פרסה, שזה סימן חיצוני, אלא בפנים, מלא גרה. וחזיר, הוא מפריס פרסה, אבל הוא מה? הוא לא מלא גרה. כלומר, אלה תמאים מבחוץ, הוא תמא מבחוץ, אלה שלושה, תאורים מבפנים. והחזיר, הוא תאור מבחוץ, תמא מבפנים. אומר, עם ישראל, שלושת הגלויות הראשונות, היינו כאלה. רעים. מבחוץ, טובים מבפנים. המלכות הרביעית זה כמו רומא, כמו הנצרות. רע מבפנים, נחמד מבחוץ. זה החזיר. אומרים חז"ל, פושט לפיו ואומר, אני טהור, תראו, תראו, אני טהור. אבל בפנים הוא טמא. לכן, להיזהר מאוד, לא לשפוט אנשים. אתה לא יודע מה קורה בפנים. צריך לאהוב את כל עם ישראל וכולו, אבל... זה לא נושא פשוט. מה שאני אומר עכשיו, הדתיים לא אוהבים לשמוע. חרדים עוד יותר לא אוהבים לשמוע. אבל מה, אנחנו חיים על הירח? אתם חיים על הירח, אתם לא יודעים מה שקורה פה בעולם? מה, אתם לא יודעים שעל בעל שמרביץ לאשתו? והוא דתי, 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 והוא מרביץ לאשתו, מה, אתם לא יודעים? או הוא מרביץ לילדים שלו בצורה אכזרית? מה, אתם לא יודעים?
מה, אני ממציא פה ועוד דברים? אפשר כל זה להחביא, ולא, לא, זה לא, הכל בסדר. אבל זה לא ככה. והם אנשים חילוניים שהם ממש זהב, עם לב טוב, ועוזרים, ולא גונבים אגורה אחת. מה, אתם לא מכירים אותם? אם אתם לא מכירים, אסדר לכם פגישה בצהל. כי בצהל אי אפשר לרמות. אי אפשר. בצהל אתה מכיר כל אחד. הרבי מגור אמר, בן אדם, רק שניים מכירים אותו. ריבונו של עולם ואשתו. ואני הוספתי כדי שיהיה לי פרנסה. והחברים שלו בצהל ביחידה קרבית, הם גם מכירים אותו. בדיוק. אם הוא נבלה או לא נבלה, אם הוא ישר או לא ישר. מכירים, מכירים. אז ענה, מה? אז אנחנו רואים שיש נשים טובים מבפנים, רעים מבחוץ, רעים מבחוץ. צריך להיות טוב מבחוץ וטוב מבפנים. כן, נכון, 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 נכון. אבל בינתיים, זה לא כל כך פשוט. יכול להיות האבא הזה, ההורים האלה, יש להם בן, הוא לא דתי, נכון, זה באמת רע מאוד, רע, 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 רע מאוד, אבל אולי יש לו לב טוב, אולי הוא ישר, אולי הוא מוסר את הנפש, אולי, אולי, ואולי יש להם בן אחר שהוא דתי, אבל הוא נבלה, נכון, זה מביך, מה שאני אומר עכשיו, הדור הזה הוא מסובך, הוא מורכב. אז זה הדבר הרביעי שרציתי לומר. לגבי ההורים וילדים. מסובך. כל העניין הזה של הדתי חילוני זה סתם המצאות, לא? בסדר, המצאות. ודאי שצריך להיות דתי. דתי זה מי ששומר שולחן ערוך. זה לא המצאה, ודאי צריך לשמור שולחן ערוך. המושג כאילו. מה? המושג. יש לנו דתי חילוני. כמה יכול להיות. שזה לא... בסוף מגדירים את זה לפי הכיפה, כאילו... כן, נכון. אנחנו מסבירים, ודאי שצריך לקיים שולחן ערוך. יש יהודים מקיים שולחן ערוך, לא מקיים. בסדר, ודאי, צריך לקיים כל מילה, כל מילה, כל דבר, במסירות נפש עצומה. אבל עכשיו אנחנו עומדים מול תופעה. ואז אנחנו רואים שהדברים בפועל, במציאות, הרבה יותר מורכבים מזה. כן, מה הוא רוצה לשאול? הדתי הזה. לגבי מה שמעת על הנוצרים, גם ביהדות יש גזר דין שריפה וסקילה וחנק, זה כאילו כן נראה כמו אחרים. אבל לא עשינו את זה. חז"ל אומרים בדין שהרג את הנפש פעם ל-70 שנה, זה בדין קטלנית. קטלנית הכוונה עם נטיות רצח. לא עשינו! אז אם לא עשינו, אז למה זה כתוב? אומר הרמב״ם, הרתעה זה להפחיד. ולא עשינו. מתי עשינו דברים כאלה? לפעמים עוצה, אם יש אדם, היטלר ודאי צריך להרוג אותו. או סיסרה. יעל הרגה את סיסרה. סיסרה זה היטלר. לא, ודאי, זה מלחמה. אבל אם לא, מתי עשינו את זה? אתה זוכר? לא. איפה זה כתוב? כל דבר איפה זה כתוב? זה הוכחות. אז יש רוצח, ודאי, צריך להוציא אותו להורג. אחרת הוא ירצח עוד הרבה אנשים. אבל בפועל לא עשינו. מתי? איפה אתה רואה? ישו נגיד. מה? ישו. נכון, זה יוצא דופן. אבל לא אמרתי שלא, אף פעם לא. אבל זה לא תופעה כזאת. אמרתי, רוצח, זה... ודאי שצריך להוציא להורג. כתוב בתורה, מות יומת, מות יומת. אבל זה לא שיש לנו חשק להרוג אנשים. לפעמים צריך להרוג, אין מה לעשות. אומר הרב קוק, צריך להרוג אנשים. גויים, לפעמים צריך להרוג יהודים, לפעמים צריך להרוג את עצמו. נכון, יריב על יעבור וכו'. אבל
אבל מה זה קשור? אני מדבר שהיום יש אנשים שהם כופרים, אבל בפנים הם אנשים טובים. הם לא הורגים לא את זה ולא את זה, נכון? ומה זה קשור לנושא? והיום הנוצרים הם שופכי דמים, היום! וגם המוסלמים. ומה שהנוצרים לא שופכי דמים זה בגלל שיש משטרה. אבל במלחמה אין משטרה. איזה הפקרות! איזה רצח! על ימין ועל שמאל. מה אתם יודעים? אז זה לא סודות. אבל החייל הישראלי הוא אדם עדין. חייל ישראלי הוא מתעלל? כן, זה קורה. כן, פעם כל 10,000 לוקחים אותו, זורקים אותו לבית הסוהר. אם הוא מתעלל. הוא אדם עדין, החייל ישראלי. הוא לא פרא אדם. אחת פרופסורית באוניברסיטה עשתה מחקר שחיילי צה"ל 70 שנה לא נגעו בערבי אחת. לא רק שלא אנסו, לא נגעו. מסקנה זה גזענות. רגע, אז הדור של היום הוא צדיק בפנים או בחוץ? הדור שלנו? זה אנחנו מדברים כל הזמן, כבר 3/4 שעה. יש לו הרבה אנשים לבוש של כפירה, אבל בפנים הם טובים. כי אנחנו שאלנו שאלה, מה קורה פה? האבא צדיק והבן כופר. הוא לא כופר, הוא כופר מבחוץ, לא מבפנים. בסדר? זה היה הנושא. כמובן, צריך להיות לא כופר בחוץ ולא כופר בפנים, ברור, ברור. וזה כולנו מסכימים. אבל אל תתבלבל. ודיברת על אנשים החילונים שהם צדיקים בפנים, ראים, איפה זה מתבטא האמת, יושר וצדק, כאילו? זה אמרתי קודם. איפה זה יכול להתבטאות אם הוא לא מאמין בתורה, נגיד, איפה זה מתבטא? הוא לא גונב, הוא לא משקר, הוא לא מרמה, הוא עושה חסד לאנשים, יש לו לב טוב, יש לו מסירות נפש, יש לו מסירות נפש בצבא. אמרתי את זה קודם, חזרתי על זה המון המון פעמים. מה אתה לא רואה? איפה אתה חי? במכינה. מה אתה לא רואה? אתה לא רואה? תלך לצבא, תראה. אנשים אומרים לי, הרופא הזה החילוני, איזה מסירות נפש. הוא עושה עבודתו, הוא עושה הרבה יותר מעבודתו. יש לו לב טוב. וגם אנשים פרטיים, לא? לאו דווקא רופא או עובדת סוציאלית. אנשים טובים. מסירות לעם ישראל. אנשים טובים. אבל יש להם לבוש של כפירה. מה היה? קשה מאוד. אבל למה יש להם? קראנו. כי הם מתקוממים נגד האמונה המשופלת. שפלה. טוב, לא נחזור על הדברים עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. הבנתם את העיקרון. זה גם נמצא באיגרת תקנ"ה המפורסמת, איגרת תקנה. רק שם הוא לא כל כך מדגיש כמו פה. מה השעה? מישהו הרבה. יש עוד שאלות? אבל איך אנחנו יכולים לדעת שהאמונה שלנו היא לא האמונה המשופלת שאנחנו מדבר עליה? איך אתה יכול לדעת? אם יש לך מידות טובות. אם יש לך יושר ואמת, אז אתה יודע. איך אומר? יושר, אמת, צדק. אז אתה רואה.
ולא קשה לדעת. אתה לא יודע אם אתה אגואיסט או לא? ודאי אתה יודע. אתה לא יודע אם אתה לא עוזר לאחרים או לא? אתה לא יודע אם אתה לא מציק להורים שלך או לא? אבל גם הם מציקים לי, כן? יפה מאוד. הסכם עודפים. ודאי שאתה יודע. ואם אתה לא יודע, אז תשב בשקט חצי שעה ותראה איפה אתה עומד. אם אתה שקרן או לא שקרן, אם אתה איש ישר, אם אתה עוזר, אם יש לך לב טוב, אם אתה הגון, או אם אתה, נבלה, מה, אדם לא יודע? הוא ודאי שהוא יודע. אלא מה? הוא יכול לרמות את עצמו, כמו שראינו פה. דמיונות, הוא מדמיין שהוא צדיק עולם. נכון, גם זה יכול להיות. אז צריך להילחם נגד הדמיונות עם שכל. שאדם ידע איפה הוא עומד. זה לא קשור לשאלה הזאת, זו שאלה טובה מאוד. אדם מסווה של מידות טובות, ואיך אני יודע איפה אני עומד? זה מה שנקרא חשבון נפש, דיברנו על זה פעם. חשבון נפש. חזרה בתשובה חיצונית זה שטויות בו. מה אתה קורא חזרה בתשובה חיצונית? לא יודע, בן אדם ששם כיפה פתאום, לא יודע, כאילו, אמרת, כמו שאמרת, זה בפנים, כאילו. לא אכפת לי שישים כיפה, אבל זה לא מספיק. ודאי צריך ללכת עם כיפה, אפילו כיפה גדולה, אבל זה לא מספיק. אמרנו, צריך להיות בפנים ובחוץ. צריך שניהם. אני מכיר אחד שהיה כזה, טוב בפנים וטוב בחוץ. יוסף הצדיק. מה הוא לא עבר? היה בפנים. מלא דביקות אלוקית, אבל גם בחוץ. איך הוא התנהג? איך הוא התנהג עם האחים שלו? שזרקו אותו לבור ושמרחו אותו. אז לא צריך להיות קיצוני ולומר או בפנים או בחוץ. צריך גם בפנים, גם בחוץ. חזרתי על זה אולי 20 פעם. אבל פה זה נושא אחר. הוא אומר, יש בן אדם שבחוץ הוא לא שווה, בפנים הוא שווה. אל תתבלבל. אם אתה שואל מה צריך, צריך לקיים כל התורה כולה. גם הפנים, גם החוץ. גם כיפה על הראש, גם כיפה בתוך הראש. ככה אומרים. יש אנשים מכיפה על הראש, אין כיפה בתוך הראש. צריך גם בתוך הראש וגם מעל הראש. צריך שניהם, אוקיי? ולא לשאול מה עדיף, אין לזה מה עדיף. צריך שניהם. כן. אמרת מקודם שאתה בעצם יכול לדעת מה, איפה אתה עומד, כאילו לבדוק את עצמך לפי המידות. אבל נגיד בן אדם הוא, יש לו נטייה טבעית להיות אגואיסט, מאוד אגואיסט, כן? והוא מנסה, הוא משתדל, כאילו הוא משתדל לא להיות, אבל כאילו פה ושם הוא נכשל, אז זה אומר שהוא אגואיסט, שהוא לא אגואיסט, בטבעי שלו הוא אגואיסט. מידה זה הולך על הרוב. אתה מבין? אתה יודע אנגלית, כן. מילה אחת אני לא יודע, אז אני יודע בכל זאת אנגלית. אתה כעסן, אני לא כעסן. לפני שנתיים כעסת. זה יוצא דופן. בסך הכל אני לא כעסן, אבל בהם נכשלתי. זה לא נקרא שאלה חמידה טובה. או אדם הזה הוא אגואיסט, אגואיסט. בטעות הוא עשה טובה, אבל הוא אגואיסט. זה נקרא מידה. מידה זה תכונת נפש. זה לא מתמטיקה. מצוות זה משהו אחר. אתה שומר שבת? בכללי. לא, זה לא יודע בכללי. צריך לשמור כל שבת. לא, רוב השבתות כן. מה זה זה רוב השבתות? צריך לשמור כל השבתות. אבל בואו נדברים על מידות, על האופי הפנימי המזוכח. אלא אתה אומר, אדם הוא לא מלאך. נכון, אדם הוא לא מלאך.
הרמב"ם בשמונה פרקים פרק ז' אומר, אפילו הנביאים היו להם חסרונות. הנביא הזה כעס פעם, והנביא הזה פעם פחד, והנביא הזה פעם לא יודע מה, נהנה. אפילו נביאים. אבל אנחנו דנים, תמיד אדם נידון נביא רובו. סך הכל יש לו לב טוב. אז לפעמים יש לו פשלות, בוודאי. זה לא מתמטיקה, זה בני אדם. זה לא מתיר, אבל אם אנחנו באים לשפוט את הבן אדם, צריך לראות באופן כללי איפה הוא עומד. טוב, מעניין. עד כאן. אז מה עם הנושא כיבוד אב ואם? פעם הבאה.